בגובה העיניים, תנועת נוער שיקומית לבני נוער כבדי ראייה ועיוורים. סימני דרך, מועדונית חינוכית חברתית לבני נוער כבדי שמיעה וחרשים. מכינת כנפיים, מכינה לחיים עצמאיים, התוכנית הורחבה לשלוש מכינות, עד גיל 21, עד גיל 30 וחניכים כבדי שמיעה וחרשים. החנות למשמעות, מרכז הכשרה תעסוקתי לחניכי כיוונים בעכו העתיקה. מנטורים, תוכנית חונכות אישית לצעירים עם צרכים מיוחדים, אשר מתקשים להתקדם עצמאית במסגרת השירותים הניתנים בקהילה. כיווני דרך, תוכנית ליווי לבוגרי מכינות כנפיים, הסוללים דרכם בקהילה בעזרת מפגשי ייעוץ אישיים ומפגשי למידה קבוצתיים. אשכולות דיור נתמך, תוכנית ליווי ושילוב צעירים בדיור קבע בקהילה.